Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bicycle. אני דור שני בכנרת, נולדתי בחצר כנרת, לאסתר ומאיר מלמד. כל חיי אני בכנרת, חוץ מפעילויות כאלה ואחרות שהייתי בחוץ. ואני כבר עברתי די מזמן את ה-83, והנה זה אחד מ-16 נכדיי, גוני, טווחטל, מורן, בחור כארז, ויש לי גם 3 נינים, ואני עכשיו עובד להנאתי פה, במוסך אופניים. איך התחלת עם האופניים ועם הטוסטוסים? שאלה טובה. זכרתי שיש לי ידיים די טובות, 2 ידיים ימיניות, וראיתי שבכנרת אין כתובת איפה אפשר לתקן לילדים אופניים או וספות או טוסטוסים, ופתחתי את המוסך הזה שהוא עומד לשירות ילדי וחברי כנרת בלבד. מה אתה עושה עכשיו? כרגיל, בבוקר מוקדם קם לצעוד, ואחר כך מגיע לכאן, ומתחיל בערך ב-6 את יום עבודתי. היום כבר תיקנתי איזה 4 זוגות אופניים, וטוסטוס אחד, ופה אני נמצא כמה שעות טובות, נאמר עד 12:30. תגיד, היית רוצה שאנחנו, הנכדים, נמשיך בעניין הזה? אני הייתי רוצה שאתם, הנכדים, כל אחד יבחר את דרכו שלו. אם תמשיכו בדרכו של סבא, אני אהיה מאוד מאושר. אם תמצאו לכם נתיב אחר, אני אהיה מאוד מאושר. בתנאי שלי, אבל אתם יכולים לא לקבל אותו כמובן, שזה יהיה פה, בארץ, אם אפשר בכנרת, אם אפשר בעמק הירדן. עבודה שאתם יכולים להתפרנס ממנה בכבוד, אתם, משפחתכם, הוריכם. זהו. טוב, תודה רבה, סבא. להתראות, ביי.